שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשני במאי 2016. היום הירח בדגים, מתחילים את הבוקר עם מרובה למרס. אם אתם זוכרים, דיברנו על זה אתמול בערב, זה זמן שאנחנו חסרי סבלנות וקצת עצבניים מהרגיל, להיזהר היום בבוקר מקונפליקטים. ואז בבת צהריים בשעה אחת יש צמידות לנפטון. זכרו שאת הטרנזיטים האלה מרגישים כמה שעות לפני וכמה שעות אחרי. הצמידות הזאת לנפטון היום, שהיא המעבר המרכזי של היום בעצם, עושה את כולנו מאוד מאוד רגישים. אנחנו כבר רגישים בגלל הירח בדגים, אנחנו כבר קצת תלושים מהזמן והמרחב. הצמידות הזאת לנפטון עושה אותנו עוד יותר כאלה. זה לא יום טוב לעבודה, זה לא יום טוב לעניינים עסקיים, זה יום טוב לדברים ארטיסטיים, זה יום טוב להשראה, זה יום טוב לרומנטיקה, זה יום טוב להתחברות לטבע, זה יום טוב לטיולים, זה יום טוב לרוחניות, למדיטציות, לכל מיני עבודות פנימיות כאלה, פחות טוב לעבודות חיצוניות. יש גם מולות ליופיטר, אנחנו בעצם נקראים לא להיות אקסטרווגנטיים, למשוך את המטרות שלנו אל המציאות, לא לשגות בכל מיני חלומות באספמיה, ובאמת להיות ריאליסטים. יש מרובה לשבתאי בערב, זמן שבו אנחנו יכולים לחוש שאנחנו לא מקבלים מספיק תשומת לב, כבוד ותמיכה מהסביבה, ואנחנו צריכים לעשות ולבנות דברים לבד, לא לחכות לאנשים אחרים. משושה לפלוטו, מגיע מעט אחרי זה בלילה, נותן לנו את הביטחון שיש לנו את הכוח לעשות את זה, תקסים לכם באים ביחד תמיד. ומולות לאיג'יה, עוד פעם ענייני בריאות על הפרק. תזכרו שאנחנו בכמה ימים יחסית מאוד נעימים, שבהם השמש בשור משושה לנפטון, ומשולש ליופיטר, ימים של שפע, ימים של כיף, ימים של אופטימיות, ימים של נעימות בסך הכל. תנצלו את זה להתנת הבטריות שלכם, תתחברו לטבע, תתחברו ליופי, תתחברו להנאות החושיות, תשקיעו בעצמכם, תתפחו את עצמכם, מגיע לכם עם כל האנרגיה הלא פשוטה הזאת בשמיים. יש לנו מאיפה לצבור כוח, יש לנו למה להתחבר, וזה ליופי המלבלב שנמצא לנו מחוץ לחלון ומחוץ לדלת. וונוס בשור תחבק אתכם שם. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.